שלום, מה שלומך? מצוין, מה שלומך אתה? על הפנים. למה? כאילו מחפש שידור. אתה מהמגזר או שנדמה לי? לא. אתה לא דתי או משהו? מסורתי. מסורתי. אתה רואה? זיהיתי משהו. עם כיפה. עם כיפה. אז אתה דתי. בוא נקרא בשמו, לא? ככה. חצי. אני לא מבין. אפילו חצי מאמין בשם. חצי מאמין? מאמין. לא הולך עם כיפה. עוד פעם? לא הולך עם כיפה. אז אתה לא הולך עם כיפה. לא. בוא נשמור על החלטיות כאן, כי אמרת לי כן. לא. איך קוראים לך? שמי? כן. רונן, נעים מאוד. רונן, אתה יכול לעשות משהו? לעשות? כאילו מה אתה יכול לשאול אותי? נו, בסדר גמור. אם לא תפריע לי, נתקדם בשיחה, שום בעיה. ספר לי כמה מילים על עצמך, על האישיות, על האופי. למה כדאי להכיר דווקא אותך? שאני אבלה איתה וזה. הבנת? לא. כאילו להיות איתה יחד. מבחינת האישיות שלך, למה כדאי להכיר דווקא אותך? שאני אהיה מרוצה כאילו. בוא נעשה את זה במסלול הקצר כדי להכיר אליך. תן לי תיאור תמציתי של האופי שלך. למה אתה מתכוון? איזה מין בן אדם אתה? ישר, לארג'. ישר ולארג'. כן, אני יכול לקנות לפנק אותה באזר פרחים. יפה, זה באמת לארג'. כל הכבוד. מכאלה שרשרת זהב, אחי. זה כבר באמת לארג'. אחרי כמה זמן שתכיר אותה לדעתך? 5 פגישות. בערך 5 פגישות שווה שרשרת זהב. כן. הוגן, אני חושב. זר פרחים גם. לא פגישה ראשונה, אחי. כן, אז בעצם אחרי 5 פגישות היא צברה לזכותה זר פרחים ושרשרת זהב. כן. שזה לא רע. מה קורה בהמשך? נגיד 10 פגישות. ישר לחתונה, כאילו. 10 פגישות זה חתונה כבר. כן. הבנתי. אני לא אמשוך את הזמן, הבנת? אתה לא רוצה לבזבז זמן, או כן או לא? לא, או כן או לא. אם היית יכול להתחלף עם אדם כלשהו, להיות מחר, לא יודע מה, שחקן קולנוע מפורסם, ספורטאי מפורסם, פוליטיקאי, שחקנית, רקדנית בטן. הייתי מוכן להיות רקדן. רקדן. מי? מישהו ספציפי שאתה מכיר? כמו זוהר ארגוב. זוהר ארגוב רקדן. כן. היית רוצה להיות זוהר ארגוב. כן, להיות עשיר, אחי. אני לא בטוח שאושר היה נקודה בולטת בקריירה של זוהר ארגוב. למה? הוא היה עשיר. הוא היה עשיר לתקופה מסוימות, אתה אומר? כן, הוא היה מלך. מלך הוא נשאר, אבל עשיר אני לא סגור לגבי הפרט הזה. דומה למישהו? דומה לאבא שלי. מישהו יותר מוכר נגיד? או שהוא מוכר, אבא שלך? מוכר. אבא שלך מוכר? כן. דמות מפורסמת? לא. ועד שכונות. מה הוא? הוא בוועד. הוא בוועד, אוקיי. אנחנו צריכים מישהו קצת יותר מפורסם מזה. אתה דומה ל... רק עליי. לא, חס וחלילה. פיגמי כותב בצ'אט, גאד, איזה מחוק. איזה מין בחורה אתה רוצה לעצמך? שתהיה ישרה. כן. שתכבד אותי. שתהיה טובה בשבילי. טובה בשבילך? מה זה אומר לי? ישרה. כאילו שכאילו רצינית תהיה. שתהיה רצינית. כלומר, שלא בא לשחק משחקים. כן. אתה רואה איך אני קולט אותך כבר? כן. שאפשר לפגש איתך? איתי להיפגש. כן. לאיזה מטרה? משהו, כאילו, כוס קפה, זה. כן, אבל לאיזה מטרה? קפה זה נלווה. איך אני יכול לעזור לך? בוא נקרא לזה ככה. עזרה במשהו. מה? שידוכים, משהו כאלה. שאני אעזור לך? מה יותר מזה? אתה מקבל ממני עכשיו 15 שעה של תשומת לב מרוכזת. ובסוף השיחה נפרסם את מספר הטלפון שלך, ובנות יתקשרו. זה הדרך הכי טובה שאני יכול לעזור לך, כאן בשידור. איך קוראים לך? רונן, שוב, נעים מאוד. אתה מסתדר, רונן? מה אני? אתה אומר, יסתדר משהו? בטח שיסתדר. עוד מעט תראה, אנחנו מסיימים פה את השיחה, מפרסמים את המספר טלפון שלך, ואתה מוצף טלפונים של בנות שמשתוקקות להכיר אותך. אתה בטוח? די בטוח. לא הייתי שם על זה כסף, אבל אני די משוכנע. מה לגבי המראה שלה? לא אמרת לי כלום. שתהיה ישרה וזה.
מה זה קשור למראה שלה, זה שהיא ישרה? ישרה אמרת לי 4 פעמים. איך אתה מעדיף שהבחורה שלך תראה? מה עושה לך את זה? שיער ארוך. תן דוגמה לאישה מאוד יפה בעיניך. למה אתה מתכוון? מישהי מוכרת, שחקנית, דוגמנית, מהארץ, מהעולם, שהיא נראית בדיוק לטעמך. עופרה חזה. עופרה חזה. נהדר, אז אני מבין שגם אתה מעדיף את בת זוגך גם תימניה. כן. אפילו לא משנה איזה עדה. כלומר, תימניה, אבל לא משנה מאיזה עדה. לא, או עיראקית, אשכנזית, לא משנה. העיקר שתהיה תימניה. כן. ידעתי. מה? ישר אני אביא לזר פרחים, אחי. מעולה. יפה מאוד. לא, כי חשבתי, אתה יודע, אומרים שהפכים נמשכים, אז אמרתי, אולי אתה מעדיף אותה, נגיד, לבנה בלונדינית ממוצא, נגיד, רוסי. לא, לא, לא. לא רוסי. אתה תפתח לי פה לשטן. שטן? אתה לא קצת מגזים? בכל זאת. 5-5 אני עושה עליהם. אני משוכנע שאיך שאנחנו מנתקים את השיחה הזו, מיד אתה מוצף טלפונים של בנות. רוסיות, תימניות. אבל טלפונים יהיו, עיראקיות גם. גם? גם. תגיד, איך קוראים לך אמרת? אגב, יש לי תחושה שיהיה לך טלפונים בעיקר מרוסיות, ורוסים גם, אבל בעיקר מרוסיות. לא רוצה, תפתח לי פה לשטן. לא, לא שטן בכלל. בכלל לא שטן, אבל יש לי תחושה שזה מה שיקרה. טוב, תשמע, עודד. מתי אפשר להיפגש איתך? איתי להיפגש? כן. אני חושב שאי אפשר. למה? אתה מפורסם? אתה יודע מה, כן. לא, בגלל שאני לא חושב שיש לי זמן לזה, ואת הזמן שאני מקדיש לאנשים כדי למצוא להם אהבה, יש לי כאן 2 שעות ברדיו שלזה זה מוקדש. לא ברדיו. למה לא ברדיו? מה? או איך לדעתך אני יכול לעזור לך אם זה לא יהיה ברדיו? יש לך משרד כאילו? משרד שידוכים? לא, כאילו, אתה תמיד ברדיו? לא, לא תמיד. תשמע, נדמה לי שאנשים רוצים לשאול אותך שאלות בצ'אט וב-SMS. אתה ערוך לזה לדעתך? כן. אוקיי. אז האנשים בצ'אט וב-SMS, אני קורא הכל, ראיתי הכל, ותודה לכל המחמיאים, אומרים כל מיני דברים. אנשים אוהבים אותך, מיד מרגישים ב-SMS. למשל, שואלים אם השיחה תהיה בארכיון. שרון, זו שאלה אלייך. כן, השאלה תהיה בארכיון, מן הסתם עוד כמה דקות. מי זה שרון? שרון זה שרון פסטרנק. לדעתי תפוסה, נכון? כן. צר לי. תגיד רק מי רוצה זר פרחים. דיקלוש מבקשת לשאול אותך אם אתה יודע איך קוראים לשדרן. למי? לי. עדיין לא נתפס, אתה אומר? לא. לא נתפס. פעם אחרונה, רונן. אבל תרשום לך. רונן? כי אני רשמתי דף שלם עליך, אז אני מציע שתרשום לפחות מילה. רונן. שתדע איך קוראים לי, לא נעים. רונן. כן. האם לא יהיה טלפונים? למה אתה מודאג? למה אתה מודאג, עודד? אני מבטיח לך שאם לא יהיה טלפונים אני אתקשר. אבל יהיה טלפונים. תראה, אני רואה פה על הבנות באולפן, שאם הם לא היו חלק מהצוות הם היו מיד מתקשרות. הנה, ליאת מחזיקה את עצמה, לא להתקשר אליך באמצע התוכנית. האמת שזה נכון, זה בגלל שהיא נשואה. אבל דע לך שאם היא לא הייתה נשואה, לפי הריר שהיא מזילה פה, אני משוכנע שהייתה מתקשרת אליך מיד בתום השיחה. אם גם אתם נהרסתם מעודד, זה הזמן להרים לו טלפון, הוא נמצא ב-068-423-953. 068-423-953. עודד, תודה רבה לך. שיהיה סוף שבוע מצוין. ושבת שלום. תרק לי בפרצוף, אה? יפה. זו הייתה שיחה מגניבה.